זה האירוע שבו זידן נהרג. כן. זה בו זידן והאקדח שלו, זה המחבל, המחבל הראשון שיוצא מבית הכנסת. כבר את האדם על המדרגות מהדתיים. 701 מתקבל דיווח למוקד 100 על ירי בבית הכנסת. 7 דקות ארוכות המחבלים טובחים במתפללים, האחד יורה מאקדח מטווח אפס והאחר תוקף בגרזן קצבים. משעה 7 עד 8:15 אני כל הזמן מנסה להתקשר, גם שלחת להודעות, שואלת אותו מה יש, למה לא עונה. 708, שני שוטרי תנועה שהיו באזור חשו למקום ומנהלים קרב יריות עם המחבלים. מספיק שאני מסתכלת על התמונה הזאת ולא הייתי באירוע, אבל משחזרת מה עבר על זידן בדקה הזאת, כי באותו זמן אני הייתי מתקשרת, לא יודעת מה הייתה המחשבה שלו, שהוא יעמוד, יעצור בעמידה שלו, הוא יענה לאשתו. תוך כדי שהוא יורה, את ניסית? להתקשר, כן. איי, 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 אפילו הולכת להתפלל בשכונה, אי אפשר. תראי, יש אחד מת שם. וזה היה רק עניין של זמן עד שהניסיון העיקש שלה להפגין קור רוח ושליטה בעצמה כשל. לא חשבתי שאני אבד זידן בתקופה קצרה, כי ישבתי שם מהוסס. האדם שבי הרגיש רע מאוד. העיתונאי המתין שתחזור אל מול המצלמה לתת עוד מעצמה, והיא חזרה, ואני אכול נקיפות מצפון החלטתי לעבור מהר לפרק השני בחייך. זה החיים החדשים. כן. מה יעשה לך אם אגיד לך שאתם נראים יפים? כן, בטח. כי אנחנו מאושרים. 3 שנים אחרי שבן זוגה השוטר זידן סף נרצח בקרב יריות עם מחבלים בבית הכנסת בהרנוף, רינאל קיבלה החלטה אמיצה מאוד במונחים של העדה הדרוזית, להתחתן עם מי שהיה גיסה, עדנן, אחיו של זידן. היה קשה להחליט לא על בן אדם. היה לי קשה להחליט שאני עכשיו אתחתן, אני אהיה עם גבר אחר. רינאל ולת ענדיק. الحمد لله. هاي اللي مريح شوي. بتهون المصيبة؟ الحمد لله. يعني. تم كبلت مخلطة أميتسا. יש לנו את הבת שלו גם, שתשאר בינינו. זה החלטה הייתה קשה מאוד. בשבילי, בשבילה, בשביל כולם. אבל אנחנו החלטנו לו שנשאר ביחד כל החיים. מותר לי להגיד שביקשתי שתביא את האלבום הישן עם זידן ואמרת שלא? כן, נכון. אמרתי לא. כי קשה לי לשים את החיים, שני חיים על אותו שולחן. גם בבית שלך הם מופרדים? כן. של זידן זה נשאר בבית שלנו, שלי ושל זידן. והתמונות שלי ושל עדנן זה בבית שלנו עכשיו.
פעמיים נכנסה רינאל בשמלה לבנה לאותו הבית. אני יכול לדמיין איך הרגשת בפעם הראשונה. אני מאוד מתקשה לדמיין איך הרגשת בפעם השנייה. פעם השנייה היה מאוד קשה. בכיתי, אבל לא בכיתי דמעות שאני עצובה. לא, אני הייתי שמחה, כי אני לקחתי את ההחלטה הזאת. את יודעת, גם בחברה מסורתית, כדי להתחתן צריך זיק של אהבה? כן. היה? עם הזמן, בטח זה יהיה. דיברתי קודם עם בן וראיתי ש... זה היה קצת קשה, אבל הוא לקח החלטה גם. הוא ורינאל ביחד, אנחנו לא התערבנו. רק ניסינו לשכנע כמה שאפשר. לא חשבתי על אהבה בהתחלה. בכלל לא חשבתי על זה. חשבתי אם אני אתחתן עוד פעם, אני מאושרת, לא מאושרת, לרן, איך היא תקבל את זה. ואכן, הכי קשה הייתה תגובתה של לרן בתם המשותפת של רינאל וזידן, זכרו לברכה. היה לה קשה מאוד לראות אותי בשמלה לבנה. כל הזמן הייתה בוכה ולא רצתה להתקרב עליי. גם לא לחבק אותי. בכלל, היא לא הסתכלה עליי, כל הזמן בוכה. כמה זמן לקח לה עד ש... עד שהחלפתי את השמלה. זידן היה שמח במה שעשית? לפי דעתי, כן, בטח. חזרנו איתה אל הבית הישן, המקום שבו היא וזידן בנו משפחה, בית שעזבה מאז המקרה. זאת הוויטרינה שלו. זה הדברים של זידן? כן, הדברים של זידן. הפוסם, השעונים, חליפת החתונה, גם את המדים ואת הנעל, את הנעל שלו. את מגיעה לפה? לא. אף פעם? אני מיום שהתחתנתי אולי פעם, לא יותר, אבל לא יושבת פה. אם אני חייבת להשתחרר, אז אני חייבת להיות בבית אחר. ומהמקום הזה שממנו ביקשה להשתחרר, רינאל, בלי שהתכוונה, גרמה לוויכוח בתוך העדה הדרוזית, עדה מסורתית שבה אלמנות נידונות למעט בודדות לחיי אלמנות נצחית. את מודל לאומץ, לגדלות נפש, לראש פתוח? אולי בצעד שלי, בהחלטה הזאת, יש הרבה אלמנות בתוך תוכם היו אומרות שמגיע לנו להתחתן. אבל קשה להם להגיד שאני רוצה או מגיע לנו. והרוב עוצרות את החיים שלהם בבית והמשפחה והילדים. לא ממשיכים. רינאל, שהחליטה להמשיך בחייה, סיימה כבר את לימודיה באקדמיה, וכל מבוקשה היום לעבוד במשרה מלאה כמורה, וגם לקנות חלקת אדמה כדי לבנות בית בישראל. לא אילה אילה אללה. בשבעה היא נזכרת, רבים הבטיחו לעזרה לכשתרצה, אז הבטיחו. מה תזכרי ממנו? לתמיד? לרן. מספיק אני מסתכלת עליה, אני רואה זידן. זאת בת שלנו, של זידן. לרן זידן סף. היא תגדל והשם של זידן יישאר איתנו לכל החיים.